אותו אגף, אותו מקום, עשרות שנים עובד ברום. האנשים פה זה אסון, ההצלחה היא לא חלום. כאן רתומים למשימה, וגם הדרך חשובה. ביום בהיר של חיובים הוחלט על כנס לעובדים. אי שם באקספו זה התחיל עם מנהל הדוגמותיל, ללא דיחוי או השעיה, אירוע קם בתוך שנייה. כאן זה בית, כאן זה כן, כאן אגף שמפרגן, אסטרטגיה עם תוכנית, גם חזון וגם תכלית, ללא פשרות, שבט אחים ואחיות. מקצוענות בכל פינה, סימן היכר של ארנונה, כבר שם דבר בין אגפים, אצלנו לא ממצמצים, והיושרה מפה תצמח, כמו האמת שרק תפרח, מרוממים את השקיפות מתוך תחושה של התחדשות. אנושיות היא לא סיסמה, פה אתה קם למשפחה, והשמחה לפה חדרה, והיא סוחפת ושורה. כאן זה בית, כאן זה כן, כאן אגף שמפרגן, אסטרטגיה עם תוכנית, גם חזון וגם תכלית, ללא פשרות, שבט אחים ואחיות. מגייסים וחיובים, המהויות והפטורים, הבקרה והתכנון, הסקר והארכיון, והפניות העררים, והשומות הגיבורים, והבנייה החדשה, את כל העיר היא מרגישה. כאן זה בית, כאן זה כן, כאן אגף שמפרגן, אסטרטגיה עם תוכנית, גם חזון וגם תכלית, ללא פשרות, שבט אחים ואחיות. הנה אנחנו כאן שרים, הבוחנים והחוקרים, כל העובדות והעובדים, ראשי צוותים ומנהלים, כולם ביחד שותפים, לוקחים עוד צעד מעזים לקראת בואו של יום אחר, ועל כל קושי נתגבר.